אחת החיות המסקרנות במשפחת הזוחלים היא הזיקית. זו נפוצה בעיקר באפריקה, עוד מהימים של אימא במרוקו. אבל האחרונה היא מתרבה באזור המחנה הציוני. שם היא מלקטת בלשונה כמה זוחלים מתים. הזיקית מתאפיינת ביכולת לשנות את צבע אורה לפי דרישת הסביבה באותו הרגע. בכלל, אל תבנו על נאמנותה לאורך זמן. היא לא צריכה אקזיט כדי לקפל את הזנב ולהתגלגל ללוקיישן הבא. אתה יודע, לפעמים אתה מסיח לפי תומך, יש מונח כזה בגמרא, וכשאתה מתראיין לאיזה עיתון אמריקאי, לקליט עיתון אמריקאי יהודי-שמאלני, אז אתה מרשה לעצמך לומר את מה שאתה אומר, ואבי גבאי אומר היום, וזה מצוטט כשאני צריך להחליט בין דעות וניצחון בבחירות, אבחן נצח בבחירות, והוא אומר, הוא מבין מה הוא עושה. הוא קורץ ימינה, חותך ימינה, נכנס זה, מביא את המשחק על הקלף הדתי וחצי משחק, ומחפש, כאילו, ומחפש להגיב. לא, ממש, כן, אז אם לא עסקים על הקלפה, אני רוצה, לא. אני רוצה להגיד כאן שאבי גבאי עושה לי כמזרחית את הדבר הכי מעצבן בעולם. הוא באמת לא חושב שהבוחר המזרחי אינטליגנטי. זה בהפוך על הפוך, מפאי, פנקס אדום, קח את התמונת מראה האשכנזית של מפאי, הוא התמונת מראה שלה. כשהוא אומר לי חשומה, וכשהוא אומר לאורלי וגיא בבוקר, תרנגולת זה ג'ר ג'ר, כי סבתא שלי גידלה תרנגולות בה, אני לא יודעת איפה, הוא מזלזל בוחר המזרחי, הוא מסתכל עליו מלמעלה בפטרונות, אני חושבת שזה לא יעבוד לו. אני, אתה חושב שזה כן יעבוד לו? א', אני לא יודע אם זה יעבוד או לא, אני יודע מה התוצאות עכשיו. אני מקווה שזה יעבוד. אני יכול לומר התוצאות עכשיו. א', אני בעד כל מועמד מזרחי, יורם. מעדיף אותם על אשכנזים, נקודה. ככה, קלימס, 70 שנה, אין מקום, הגיע הזמן, נגמר. את בלבלי לי את המוח. ראית את כחלון, לא שמעתי אותך מדברת עליו. שיבית אימא שלו, לא שמעתי אותך בקמפיין, ישבנו פה ביחד. אז אני יושבת ומדברת פה על כחלון. יאמר את דבריו, זכותו מה שהוא רוצה. יש לאדם מותר להביא לו את התרבות שלו, ומותר לעשות בשימוש, ומותר לעשות בשימוש. כי כשמועמד אשכנזי אומר גרויסה והבויס ובבויך ומבויך, אז הכל בסדר. אנחנו מצליעים את זה, מצליעים. אומרים, מתביישים את אשכנזי. אני מזלזל באינטליגנציה שלך. לדעתך. לדעתך, אני אומר דבר מאוד פשוט, אבי גבאי בא, שם דברים על השולחן, אני מחפש את הציטוט המלא, אני מחפש את הציטוט המלא מהעיתון הציטוט באנגלית, כי קיבלתי רק חלק ממנו, אני רוצה לראות את כולו, אבל אני אומר דבר מאוד פשוט, אבי גבאי ברגע שהוא הופך לאייטם, זה אומר שהעניין מגיע לרמה של סכנה למה שקורה. אני לא יודע מי הוא. אני עוד רוצה לשמוע ממנו דברים ברורים. אני אומר את האמת. קודם כל, מעצם העובדה שהוא נבחר לתפקיד יושב ראש מפלגת העבודה, כנופיה אנטי-ציונית, שיש לה 24 מושבים למרבה החרפה בכנסת, אז הוא נהפך לנושא. לא בגלל כלום. אם היית בוחר מטטה, בראש המחנה הציוני, הוא גם היה הופך להיות נושא. יורם, אתה חייב אבל להפסיק. אל תפריע לי. פאטוס שטותי. תגיד דברים לעניין. אל תגיד, אל תפריע לי. אני, הוא יגיד מה שאני רוצה, ואתה תגיד מה שאתה רוצה. אל תגיד לי ממה לעניין. בדיוק, כל אחד יגיד פה. אתה תגיד הבל לאחרים ולך לא יגיד. בסדר, אתה תגיד מה שאתה רוצה. אני, די. קודם כל, הוא נושא מכוח תפקידו ולא מכוח אישיותו. שנית, לא רק שהוא מזלזל באינטליגנציה, אלא חושב שהוא יוכל לרמות את כולם כל הזמן ולהיבחר כתוצאה מזה. למשל, האמירה שלו, אני נגד פירוק התנחלויות. יפה מאוד, אבל מה הוא בעד כן? הוא הבהיר מיד להשאיר את ההתנחלויות תחת שלטון של מדינה נאצו-פלשטינית. זה עוד יותר גרוע מה שלהוריד התנחלויות. למה, ביבי? עוד יותר גרוע. כן. משום שיודעים בדיוק מה יהיה לאופרה תחת שלטון של אגו אדולף. אני רוצה פס. לקחת איש... הרבה יותר גרוע. תודה, ארי שמי, אתה רואה את אבי גבאי מנצח את הבחירות הבאות? תקשיב טוב מאוד, אני רואה אתכם מפחדים כמו אוהדי הפועל שמובילים 20 הפרש על מכבי דקה לסוף ובטוחים שהם יפסידו. זה מה שאתה. אין סיכוי אחד למאה. עכשיו, מעבר לזה אני אגיד לך משהו וגם לגלי. צריך להיות אידיוט אם אתה פרנק מרוקאי ויושב ראש מפלגת העבודה, ואני אוהב פרנק, אם אתה יודע, זה מילת חיבה, צריך להיות אידיוט לא להוציא את זה החוצה. צריך להיות אידיוט פוליטית. אבל הוא כל כך... נתניהו מזלזל באינטליגנציה של עדות המזרח. אני אומרת לך